דוקטור יצחק דרימר, רפואה, רפואה שהיא רפואת אולטימטיביות, היכולת להירוג ביחד הרבה דיסציפלינות לכלי טיפול אחד שעובר דרכך אל אנשים שכואב להם ויש להם חוסר הרמוניה בחיים. שלום לך. שלום. אם יש חצי דקה לך ולמטופל שכואב לו, שיש שם דיסהרמוניה, זה יכול להיות הראש והמפרקים והידיים והקרנה והרגליים, ומה היית אומר לו? הכאב שלך זה הברכה שלך. תבין אותו ונרד לשורש הבעיה, ואז אתה מקבל את המענה. אל תנסה למחוק את הכאב לפני שהבנת מה גורם לו. אחרי שתבין מה גורם לו, מאיזושהי זווית שזה מגיע, אם זה מהנפש שלך, אם זה מהגוף שלך, אם זה מהביוכימיה שלך, אם זה מהאנרגיה שלך, ברגע שאתה מבין מאיפה זה מגיע, אז הכאב שימש אותך. אחרי שהוא שימש אותך, נדע לטפל בך, ואז אין צורך יותר בכאב. רפואה אולטימטיבית, דוקטור יצחק דרימר, עם התובנות הללו שאורגות עשרות שנות ניסיון לתוך פגישת ייעוץ וטיפול. המון המון תודה לך. תודה רבה. תודה.